הצליחו בכל נפלאותיו. הרב כהנמן הגיע לארץ והחליט להקים את הישיבה הגדולה, אם הישיבות, פונוביץ', אחרי השואה. בנה, קנה מגרש, והעולם לא הבין מה רוצה האדם הזה. מגרש ל-2,000 תלמידים. אבל הוא בנה, אבל לא יעזור כלום. אני לא איפול באוחי. הביא, חיפש מגיד שהוא ראש ישיבה גדול. גאון אדיר, שהקים את הישיבה. קולו רב שמואל רוזובסקי. פורסם ענק שבענקים. ענק. תיקח, חנך תלמידים. תן להם תורה עד הסוף. כך היה. בתנאי אחד, כל שיעור שהיה מוסר בישיבה, שיעור כללי, היה הולך חזון איש, גדול הדור, שומע ממנו הרב, מה רוצה להגיד? מאשר לו את זה. כך היה הסכם. עושים סור שיעור בישיבה, לא מוסרים סתם שיעור. שתכין שיעור, לבוא לחזון איש. מספר פעם אחת, באתי לחזון איש, אורב שמואל ברוך הבא שייף פה. מה רוצה להגיד? אמרתי לו משהו גדול בסוגיה, מי היה לידו הסטייפלר, גיסו. הסטייפלר. הוא אומר שעה וחצי, אני מדבר דברי תורה, החזון איש שואל שאלות, והסטייפלר שותק, לא אומר כלום. אמרתי לו, הוא לא מבין, לא בעניינים, לא בסוגיה, לא בסוגיה. אחרי כמה חודשים אני רואה ספר, קהילות יעקב. המחבר הסטייפלר, יצא כבר לפני שנתיים, פותח את הספר, סימן שלם, כל מה שאמרתי, הוא כבר כתב אותו ואמר אותו. כתב. באתי אליו, כבוד הרב. אני לא מבין, היית לפני חזון איש. היית אומר לי, כתבת על זה כלום, שותק. אמר לפני הרבי, לא מדברים מילה. חזון איש זה הרבי. לא דבר כלום. רוזובסקי סיפור עליו, פעם בא לישיבה, הרבה בחורים לומדים. אמר לי, אתה אחד הבחורים, קוראו לו אהרון, תלמד הלכות. אולי פעם תהיה באפריקה איזה רב גדול ותצא בהלכות, ככה תהיה, אמר לו בקצועי אופי. הוא באמת, כבר כמה שנים התחדן, הוא נהיה רב באפריקה אותו אחד. סיפרו עליו שלא מחברות לידו, בלילה, לא ביום, בלילה, מחברות, הם עתים. אמצע הלילה היה קם, תהלה קם, לא שותה קפה, כותב, אתה יודעת? יושן, הפעם קם, כותב, מה זה? הוא אומר, אני יושן, לא לישנה, יושן חושב על ה... על הגמרא, שאלה תירוץ. בא לי תירוץ, אני כותב אותו. בא לי, הערה אני אומר אותה. כל הזמן חיים זה ככה. פעם עבר ניתוח פעם. אחרי ניתוח אומר, דבר, מה? או, עכשיו הרשב"ם מתורץ. הרשב"ם מתורץ, אחרי ניתוח. אבל הוא חושב. יהודי שחי כל כולו בתורה. כל כולו בתורה. נתן לפני 40 שנה, שני רוזובסקי. זה הקים את פונוביץ'. אלה הקימו את הישיבות הגדולות בכל מצב שיש, רק עם תורה. יהי רצון, זכות, זכות הגן עלינו, התורה שלו על כל ישראל, לגאולה שלמה, וכן יהי רצון ונאמר אמן.